כאן לחברון, ביישוב היהודי שם, ויחד עם תנועת אם תרצו, פתחו בפרויקט שמטרתו להביא השנה אלפי סטודנטים ישראלים לסיורים בחברון. הם אומרים שהסיורים נועדו לחבר בין הסטודנטים לעיר, אבל גם מודים שהעניין קשור לסיורים במקום של ארגוני שמאל. שלום לכתבינו צחי כהן. שלום מאמות, צהריים טובים, והשאלה במה מתמקדים בסיורים האלה? בהקנת ידע, חיבור לחברון, סקירה של היישוב היהודי שם, או אימוצים עם ארגוני השמאל? כנראה שהתשובה היא גם וגם. ביישוב היהודי בחברון ראו את ההצלחה של ארגוני השמאל, את ההשפעה, השיח שהם מייצרים מהסיורים הרבים שהם עורכים שם, רוצים לתת לזה תשובת נגד. צריך לומר, הסיורים של שוברים שתיקה לא חודשים, גם היישוב היהודי עורך שם סיורים כבר שנים רבות, אבל לפחות על פי המסמכים שאני ראיתי של ארגונים תרצו, הם אומרים שהדבר הזה יסייע בהבאת סטודנטים, ויש התייחסות ברורה וקשר לסיורים של ארגוני השמאל. הנה מנכ״ל הארגון מתן פלג. צריך לזכור שעד כה רק ארגוני השמאל הקיצוני וה-BDS פעלו בעיר האבות והפיצו משם שקרים וסילופים לכל עבר. אנחנו נשנה את המציאות הזו מתוך הבנה שכל מי שמגיע לחברון וחווה בעצמו את המציאות בעיר, מבין שארגוני תעמולה פוליטיים ואנטי ציונים יצרו כאן בלוף שאינו תואם את המציאות. במידה ובסיורים שלנו אנחנו ניתקל בארגוני השמאל הקיצוני, הדבר הראשון שנעשה הוא להזמין אותם להצטרף אלינו, כדי לראות את המציאות בעיר כפי שהיא באמת, ולא כפי שהם מנסים לצייר אותה. טוב, אז כבר ביום חמישי יוכלו לבקש מהם להצטרף לסיור, יערכו שם סיור עם 50 סטודנטים מבר אילן, כבר הם עשו סיור פיילוט מוקדם יותר של התוכנית הזאת, היעד, לפחות על פי ההצהרות שלהם לשנה הקרובה, 5,000 סטודנטים.